לילה טוב לה. שמש הגדולה, החכמה, איך היא באה בוקר וחוזרת למקור, מלטפת בקרניה את פני האדה, מה השמש מאירה, מחממת את כולם, השמש זורחת על כל העולם, ובערב השמש יורדת למים, הירח עולה למרכז השמיים. לרגע אחד של פגישה מבוישת, הירח מחוויר, השמש נרגשת. מה זה? אונייה. וזה? ירח. וזה? שמש. תמיד הם בזמן באותו המקום, מדליקים את הלילה, אונייה, נכון, מכבים את היום, ירח ושמש, חתן וכלה.